אלם חמודות, חייכן אך שכחן, שקט אך חכם. הפנים היפות האלה מסתירות נער מבולבל או מתוחכם מאוד. ההוכחות מראות שמר חדד הצליח להפיל לא מעט אנשי מפתח בפח עקב זיכרונו הפורח. יצאנו לחקור מיהו באמת איתי חדד ומה עומד מאחורי השכחה התמידית שלו. איתי נולד בבית חולים אסף הרופא. הוא ילד מקסים, יפה תואר. הקטן שלנו מבין 4 הבנים, בין הזקונים שלנו. אני בשוק. לא האמנתי שאי פעם אני אשמע את הדברים האלה על איתי. זה לא איתי. לא, אני לא מאמינה. תראו, אני מסכים עם אמא לגמרי. היא צודקת מה שהיא אומרת. עוד לפני שהוא עושה את המקרה, לפני שהוא שוכח משהו, הוא ישר דורש תסליח מכולם. יש לו פרצוף תמים כזה, הוא ישר, אני דורש תסליח! וכאילו, אי אפשר להתאכזר אליו בהקשר של השכחה, הוא פשוט שוכח ומבקש את הסליחה. גם כשהוא לא עושה, הוא ישר מבקש את הסליחה ולמקרה שהוא יעשה. אז במה בכל זאת חשוד איתי? שלחנו את כתבנו הסמוי עם מצלמה נסתרת בדש חולצתו בניסיון לגלות מידע נוסף. סלח לי, נגמרה לי בטריה בטלפון, אני יכול לעשות שיחה בבקשה? כן, ברור. רואי, הפלאפון לא עליי. אז תגיד שאתה לא רוצה, לא צריך. לא, באמת, אני שכחתי אותו, אני לא יודע איפה הוא, אני שוכח הרבה פעמים, פעם אחת אפילו זרקתי אותו לפארק, פעם אחת שכחתי אותו במדרגות בבניין שלי. בסדר, תודה. אם כן, עכשיו כבר לגמרי ברור שמדובר באסטרונאוט שידו בכל. קשריו הקרובים לבני משפחתו ומעורבותם האפשרית בעסקיו, גם היא סוגיה שנחקרת. הצלחנו להשיג ראיון בלעדי עם עד אופי במשפטו. זה לא יכול להיות. איתי הוא ילד חכם והוא יודע הכל, אתם לפעמים יכולים לשאול את המורים שלו. לפעמים הוא קצת שוכח, אבל זה לא... אז מה, בסך הכל הוא אהוב והוא רגיש והוא מצחיק מאוד. אולי דווקא הרגישות של איתי היא זו שמסבכת אותו. בואו נשמע את דבריו של מישהו שמכיר את איתי היטב ושביקש להישאר אנונימי. עמדתי, אני החלטתי להתעלם מהפרשה, כי הדברים שאני יודע הם לא יעבדו לטובתו. כל הזמן הוא מבטיח שהוא יעבוד על זה, על השכחנות שלו, אבל באותו רגע הוא כבר שוכח את מה שהוא הבטיח לנו. כשאתה אומר הוא מתכוון לאיתי? יכול להיות, לא מאשר ולא מכחיש. פאפי, אתה חייב להתחיל לקחת אחריות על עצמך. אתה כבר לא ילד קטן. גם אם זה אחריות גדולה או קטנה. אם זה לפנות השולחן בימי שישי, אם זה לא לשכוח את הסווטשר שאתה חוזר מהאוטובוס, אתה צריך לקחת אחריות, אין מה לעשות, זהו, נגמרו המשחקים. אני לא אכחיש את האופי המיוחד של איתי, אנחנו עובדים על זה, אבל לאיתי יש גם מגוון של תכונות נוספות. איתי הוא ילד עצמאי, עושה הכל לבד, מסתדר לבד, יודע להוביל אחריו, והוא כל כך יצירתי, הוא כל כך יצירתי, עם דמיון מטורף. באמת שאין דברים כאלה. איתי הוא טוב לב ורגיש מאוד. איתי הוא אופטימי ומעלה שמחת חיים. איתי הוא נדיב, הוא מאוד צנוע והוא סלחן ידוע. הוא שחקן כדורגל מעולה ושאפתן גם. ובכן, לא הצלחנו להגיע למסקנות חד משמעיות, אבל רגע לפני שאיתי נכנס אל תוך התקופה המחייבת בחייו, בה הוא כבר אמור לקחת אחריות ולהתבגר, הצלחנו לקבל את תגובתו. לפני 13 שנה בדיוק, בשעה 1 לפנות בוקר, באתי לעולם. מספרים שהייתי תינוק מתוק ובכיין גדול, כבן זקונים הצעיר מבין האחים. פינקו אותי כולם, ותמיד ידעתי שיש על מי לסמוך. היום אני חוגג בר מצווה, וזהו עבורי יום משמעותי הפותח פרק חשוב ומשמעותי בחיי. כללי המשחק מעט משתנים, ואני מתחייב לקחת על עצמי אחריות ותמיד לנהל את חיי בשמחה ובאהבה. אני מבקש להודות לבני משפחתי היקרים לי מאוד על התמיכה, האהבה האינסופית והידיעה שתמיד אוכל לסמוך עליכם. תודה לכולכם שבחרתם לשמח אותי ביום זה. כשאיתי היה בכיתה ו', המחנכת שלו עברה ניתוח בגב וסבלה מאוד מכאבי גב. ורק בדיעבד נודע לי שמדי בוקר הוא היה מחכה לה ליד השער של הבית ספר וסוחב לה את התיק לכיתה. וגם בסוף היום הוא היה מחכה שהיא תסיים ללמד וסוחב לה את התיק בחזרה עד לאוטו. כל בוקר הוא היה מגיע לפני שהיא מגיעה, מחכה לה בשער, וגם ככה בסוף היום, וגם כשהיא הייתה עוברת אפילו מכיתה לכיתה. רק ביום הורים, כשהגעתי, המחנכת אמרה לי, תקשיבי, ילד כמו איתי צריך לשכפל. זה מדהים איך שהוא היה מחכה לי כל בוקר
ממש עד שהיא ביקשה ממנו להפסיק עם זה, שזה בסדר, והיא החלימה והכל טוב. זאת הרגישות של איתי. כשהייתי מסיע אותו כשהוא היה קטן, בגיל 2 לגן, למשפחתון, וברכב יום אחד אני נוסע, פתאום אני מרגיש איזה משהו על הראש. ואז אני מסתכל על איתי, אני רואה שהוא בלי נעל, תפס את הנעל, זרק אותה על הראש שלי. אני ואיתי, איתי בא לבקר אותי בהודו בעצם, במהלך הטיול, ונסענו, אני והוא על אופנוע, בגואה, בין הפרות, ומצאנו איזה פארק מים ונכנסנו, והיה ממש כיף. כן, זה שונה מהארץ. התגלצנו, אבובים, כל השטויות האלה. אני לא יודע מה איתכם, אבל אני השתכנעתי. אז הוא כבר מבטיח שהוא יעבוד על זה, ובאותו זמן הוא כבר שוכח. לא טוב? לא יודעת, לא. את רואה, זה לא אני לא... השמש, אני רגיש מאוד עם השמש. היי פאפי, חייב להתחיל לקחת. אתה קיבל תפקיד הקהל, אני עכשיו עם ה...